כן, הרבה רעידות אדמה, אמנם עדיין לא חמורות, שאירעו ממש אתמול, לילה. אם כן, מעניין לדעת מה חז"ל אומרים על זה. עוד מעניין, הגמרא בירושלמי, כפי שאתם פה, ירושלמי, ס"ד עמוד א', מתייחסת למילה בשם רעש, רעש אדמה יותר, מתירש הארץ. בכל זאת, מה שאנחנו רואים שם בירושלמי, אמר רבך בעוון משקל זכר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה זעזעת איברך על דבר ש... איך שאני מזעזע עולמי, על אותו האיש, לא יאומן. ובקבלה, משקל זכר, הכולל שהשורש שלו, 590, זה הסם והמייללת. ידוע שאלו באלו שתי הכוחות שקשורות לתאווה והגאווה. וזה בדיוק מצדי גאווה, גאווה ותאווה, שזה מביא את הצרות מחמאס, מכוחות הרע שקשורים לכוחות האלה, ולא יאומן, כפי שנראה, מה שהטבלה מלמדת על כך. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? כן, בטבלה הזאת חיפשנו כיוון את הביטוי רעש האדמה בעת, מה שיותר אותיות, יותר משמעותי, מופיע פחות. לא יאומן, מופיע פה רעש אדמה, אפשר לראות. וחודש, חודש, תמוז, והחודש, והשנה, ביתר שינה אין חטא, תמוז. כתוב בספרים שתמוז קשור לזימה, זאת הייתה אליל, תמוז, שאנשים היו מברכים אותה. ובדיוק פה, בעת זכר, לא תשכב אישה תויבי, והתוצאה רעש אדמה. והקליפות שמענו ממש פה, המלט בהגבלה זה מאוד משמעותי, והסם בהגבלה, שאלו בעצם הכוחות של המלך, שהוא מקור הסרות לישראל, פשוט לא יאומן. כן, מה שאנחנו רואים פה, דברים מעניינים ביותר, למה שחז"ל אומרים, כן, שמשכב זכר זה בגלל משכב זכר, מופיע פה משכב אישה, זכר לא תשכב משכב אישה. חודש תמוז, גם רוב המצעדים בחודש הזה, ויותר מתרבים, לכן רואים לצערנו מה שקורה. יכול להיות מעניין מאוד וילדה שזה באמת עונש, העונש הוא רעש אדמה, זה מה שחז"ל אומרים. וכשחז"ל אמרו את זה הם ידעו כנראה מה יש הסברים עמוקים לקשר, המהר"ל מדבר הרבה על הקשר לכאורה, יש איזה דבר טבעי, אבל זה לא דבר טבעי כפי שמוסבר. אם כן, כדאי ללמוד מזה ו... לעשות תשובה, זה הכי חשוב, שלצרף יותר ויותר משדי גאווה, מתרבים, והנה, יותר ויותר רעשי אדמה. כן, טבלה חשובה משמעותית, ועוד כדאי להתייחס אליה, לעשות תשובה, ואז נזכה מיד לגאולה השלמה, במהרה בימינו אמן. אם כן, כפי שאמרנו, רעש אדמה, ב-HNH תמוז, ו-SHR לשכב משכב אישה, ו... בדיוק המלך עם הסם והמייללת, שגם זה הגימטריה, כפי שאמרנו, של משכב זכר, לא יאומן איך הדברים ממש מתאימים, וכדאי לקחת אותם לתשומת לב.